ברוכים הבאים לנמל תל אביב ולמחזור השלישי של ליגת קורונה פוצ'יבולי 2012. היום ישחקו שבעה משחקים, שלושת המשחקים המרכזיים מיד לפניכם. במשחק הראשון פוגש את קבוצת קרישי החול של שלום מיכאל אשבילי ומאור קנדיל את קבוצת אלגאוצ'ו אלת עם רפיון קונה וחוזה אנריקה. זה אף פעם לא קצת שחק נגד ברזילאי, אבל אנחנו נעשה את המקסימום. נהנה, אנחנו... העונה הזאת שמנו לנו למטרה, אני ומאור, רק את הענה. הכדור הזה בפנים עם עוד נקודה לאלגאוצ'ו אלת. כתף משלום. ועלייה יפה של שקלק, מה עבר לרשת? אבל נגיעה. גם שלום ועולף. עם השאק-אטק של מאור, והכדור הזה בפנים ניצחון במערכה הראשונה. כדור הארצוני של מאור לא עובר את הרשת. ניצחון בשתי מערכות של אלגאוצ'ו אלת על קרישי החול. שיחקנו על שלום שידענו שהוא יחזור חלוד מהפציעה. לא מפריע לי ההפסד, באמת. ברור שהייתי מעדיף לנצח, אבל אני רוצה ליהנות יותר עם מאור. אני קונה עכשיו מקום חמישי. יודע מה? אני קונה מקום שביעי עכשיו, ושאני ומאור נהנה בטירוף עד סוף העונה. במשחק הבא פוגש את קבוצת וילדה חיה, את קבוצת לוכדי הנחשים. קרב כמו בג'ונגל עם וילדה חיה, למרות שאני חושב שאנחנו פבוריטים ואנחנו ננצח את המשחק הזה בצורה חדה, 2-0. נראה לי הם לא סופרים אותנו, זה טוב לנו. עבדנו על זה קשה בשביל להגיע לנקודה הזאת שאנחנו אנדרדוג ונפתיע את כולם. קורקיה בעלייה יפה עם כדור לפינת המגרש. נמצא מקורקיה קרוב לרשת, ותמיר לא מגיע. קורקיה עולה, כדור באלכסון, 18-7, ללוכדי הנחשים. כתף של דודו אגבה של אלון, תמיר מתחת לכדור, כדור לא מגיע. והמשחק מסתיים בניצחון של לוכדי הנחשים, אלי כהן הדברות. זה היה ברור שאנחנו נצח את המשחק 2-0. משחק טוב שלנו, אנחנו לא מתכוונים לוותר, נשתפר משנה לשנה, שאולי באחד הימים יקראו לנו לברזיל לבוא לשחק. ובמשחק המרכזי פוגש את קבוצת סלוניקי, את קבוצת החבר'ה הטובים. חזרנו מאליפות אירופה, לקחנו מקום שלישי. הישג מדהים והישג יפה מאוד, אנחנו מביאים כל פעם שאנחנו רוצים כבוד לענף הפוצ'יבול של המדינה. פה בארץ הגביע ברח לנו בשנתיים האחרונות, צריכים להחזיר אותו. יור, בהטעיה יפה מאוד. All the crazy shit I did tonight. יוני עודף, הרמה של ליאור ואמיר קרוב לרשת, מאור לא מגיע. ואמיר נוגח בהטייה לפינה המערבית. 18-6, ניצחון במערכה הראשונה. ניאור עולה גבוה, ציון מגביה, מאור בוא את הכדור החוצה, ובזה מסתיים המשחק בניצחון של סלוניקי בשתי מערכות. כבר היו הפתעות בעבר ויהיו הפתעות, אנחנו תן לנו קודם להתברג לארבע, משם נמשיך הלאה. הסתיים המחזור השלישי של ליגת קורונה פוצ'יבולי 2012 כאן בנמל תל אביב, ולהלן התוצאות. קבוצת נגב אלת מביסה בשתי מערכות את קבוצת גאולה יונייטד, קבוצת אלגאוצ'ו אלת מנצחת 2-0 את קבוצת קרישי החול, קבוצת כוכבי שביט מנצחת 2-0 את קבוצת עוד גביע לארון, קבוצת לוכדי הנחשים מנצחת בשתי מערכות את קבוצת וילדה חיה, קבוצת אריות גורדון מנצחת 2-0 את קבוצת יהלומי גורדון, קבוצת יהלומי ביצ'אצ'י מנצחת בשתי מערכות את שמשוניה, וקבוצת סלוניקי מנצחת את קבוצת החבר'ה הטובים בשתי מערכות.
כך נראית טבלת ליגת קורונה פוצ'י וולי 2012 בתום שלושת המחזורים הראשונים. חמש קבוצות עם שש נקודות מובילות את טבלת הליגה לאחר שלושה משחקים. תם המחזור השלישי של ליגת קורונה פוצ'י וולי 2012. אנחנו ניפגש בשבוע הבא כאן בנמל תל אביב במחזור הרביעי. עד אז שבוע טוב ולהתראות.